בוקר טוב לכולם, יום שבת, הראשון לאוגוסט, השעה עכשיו 10:20 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. סרפינג ישראל 4K בחסות, דורון ענק הביטוח, חיסכון עד 30% בביטוח הרכב, כוכבית 8855. אז חברים, יש לנו כרגע ים מסודר בגובה 30 סנטימטרים, הים במגמת עלייה, עלה במשך הלילה וממשיך לעלות לאורך כל היום. כרגע כבר יש אחלה ים, אפשר להתחיל להשתעשע עם הגלים. לקראת הצהריים יעלה לכיוון ה-40, חצי, ובערב גם כן. אני אמשיך לצלם פה עוד קצת באזור החוף המערבי. הסרט יעלה בהמשך. שתהיה לכולם אחלה שבת, תהיינו.